קורה חברים? היום אנחנו בסרטון בעקבות החרב הסגולה. אם אתם שואלים את עצמכם, מה זה אומר בכלל? אנחנו משחקים עכשיו פורטנייט, והרי ידוע לכולכם, לכל מי שמשחק, שהחרב הסגולה היא החרב הכי נדירה. עכשיו, מה שאני הולך לעשות, זה לעשות משחק אחר משחק אחר משחק, עד שאני אצליח למצוא את החרב הסגולה ולקחת אותה. אם מישהו אחר ייקח אותה, זה לא נחשב, אני צריך להמשיך. ואני מבקש מכולם בבקשה, אתם יכולים בבקשה לעשות לי סאב ולייק לסרטון הראשון שלי ביוטיוב, אני ממש מבקש. אוקיי, בואו נתחיל את המשחק. אני שוב פעם מזכיר לכם, זה הולך להיות כנראה ארוך, בגלל שאני הולך לעשות הרבה משחקים כנראה, עד שאני אשיג את החרב הסגולה, החרב הכי נדירה. שאני לא חושב שמישהו ישיג אותה, אבל אני אנסה, לפחות. ננסה וננסה עד שנשיג, אבל אם כבר יעבור הרבה זמן, אני כבר יכול לסגור את הסרטון. לכל העוקבים שצופים עכשיו, אולי גם אתם יכולים לעשות בבית את האתגר הזה, למרות שזה ייקח לכם הרבה זמן. אוקיי, בואו נתחיל את המשחק. עכשיו אנחנו הזדמננו במקום הזה, נחכה רגע 50 שניות עד שנתחיל את המשחק, ואנחנו נוכל לשחק. בואו רגע נרקוד איתם, הנה, בואו נרקוד איתם. אתם רוצים את הריקוד הזה? הנה, את הריקוד הזה. אוקיי, הוא נגמר כבר? אוקיי, נעשה... אני לא עשיתי כלום. אוקיי. כמו שאתם רואים אני די נוב, יש לי 0. יש לי 0, כן. אבל כן עשיתי הרבה ויקטורי רויאל, פשוט לא עשיתי ברצף. אז בואו נתחיל במשחק. אוקיי. אנחנו לא נעצור עד שנשיג את החרב. בואו נראה איפה אנחנו יכולים לנחות. אנחנו יכולים לנחות במקום הזה, אולי ננסה. לא הייתי שם אף פעם. אנחנו ננסה ביער הזה. אני מקווה מאוד שלא הרבה אנשים יהיו שם, כי זה נראה כנראה מקום שהוא טוב. בואו נראה. אני חושב שיש שם את החללית הזאת, אני לא בטוח. חברים שלי אמרו לי. אוקיי. בואו ננסה, גם נקווה שיש שם את החרב הסגולה. ואם אני מוצא את החרב הסגולה, אני סוגר את הסרטון. אז זה אומר שיכול להיות גם שזה יהיה קצר אם יהיה לי הרבה מזל. אוי לא, אני לא נוחת טוב. אני לא נוחת טוב בכלל. טוב, נלך לתחנת דלק פה ואנחנו ניקח מכונית. נפסיק את הסיבון, אוקיי. אני רוצה עכשיו כאילו להשיג קודם כל לוט, ואז ללכת לשם, שאני אוכל להרוג את כל האנשים שהולכים לשם. אז בואו קודם כל ניקח לוט. אוקיי. אין כאן מכונית בכלל. טוב, בינתיים ניקח את הסנייפר. בואו נראה את כל הדברים שיש כאן. נעשה רגע סדר בלוט. אוקיי. נשתה קצת שילדים. אוי פאק, יש כאן איש. בואו נהרוג אותו. אוקיי, אחד מת, אחד כבר יכול להם ללכת. אוקיי. כבר יש 79 אנשים מתוך 100, שזה יחסית מהר. עכשיו בואו נלך לכאן. אוי, חטפתי פול דמג', איזה גרוע אני. אוקיי, בואו נלך לפה, בואו נראה מה יש כאן. מכונית, יופי, זה טוב לי. אוקיי. ניקח את המכונית, נלך, כי אף פעם לא הייתי פה, ואני גם רוצה להשיג הרבה אקספי, כי זה נותן אקספי, מי שלא ידע. אז אני רק בלבל 20, רק בלבל 20, ואני רוצה להיות בלבל גבוה. אוקיי, מדקיט אני אקח. בואו נלך למקום הזה. אוקיי, נעשה ככה. קודם כל,
ככה, הופה. עכשיו יש לי חיים מלאים. אוי לא, זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב מה שעשיתי עכשיו. אוקיי, זה חוזר. הנה, יופי, זה חזר. וואי, חשבתי שזה איש. למה השאירו כאן דובי? למה לעזאזל שהשאירו כאן דובי? אוקיי. אני לא מתייאש עד שאני אשיג את החרב הסגולה. אוקיי, כבר השגתי 30,000 XP, אבל זה לא הכל, כי עדיין לא השגתי את ה-XP שאני אמור לקבל אם אני במקום הזה. זה אמור להיות המקום עם המבנים. הנה, זה בדיוק זה. אוי, יש כאן איש, ידעתי שיהיו כאן אנשים. אוקיי, הוא מת. ספלשימן לא צריך. אוקיי, הנה, קיבלתי עוד 30,000 כמו שאתם רואים. אני עליתי לבל. וואי, עוד שנייה, 500 XP. אני צריך רק 500 XP, אתם מבינים כמה שזה מטורף? אומייגאד. אוקיי, ניקח עוד צ'וקואיב. אוקיי. הופה, עליתי 850 ועליתי לבל. אוקיי, איפה המכונית שלי? היא אמורה להיות פה. הנה היא. אוקיי, נלך למקום הזה. בואו נראה אם יש כאן משהו מעניין. הופה, איש. ביי לך. אוי, זה לא טוב, זה לא טוב. אוקיי, בואו נלך לאיש הזה, נראה מה הוא יכול לעשות. אוקיי, אני לא חושב שאני אצטרך את זה, אבל יאללה, למה לא? כמה הוא רוצה? הוא רוצה 200. יאללה, ניקח. אוקיי. לקחתי כזה. לא, רגע, אני לא צריך כזה. אוקיי. ביג של לא ניקח. עכשיו, אני לא חושב שזה טוב שאנחנו פה, כי יש עדיין, אני לא חושב שיש עוד חרבות על המפה, ואנחנו לא בזון. זה לא טוב. אוי, רגע, מה זה שם? יש כאן משהו. זה הדבר הזה. אני לא רוצה את זה, אבל יותר ביטחון, בוא נעשה סתם את זה. מה זה עשה? זה הביא לי 32,000. יופי, זה ממש טוב. מה זה? אוקיי. אוקיי, בוא נעשה רגע סדר בלוט. זה פה. זה פה. לא. ככה. הנה, אוקיי. נלך מפה. אוי לא. אויש. נלך כאן בביצה הזאת. אוקיי, טבעה, מה יוצא בה? זה לא הדברים הכי טובים בעולם. אני לא חושב שיש חרבות במשחק הזה, לא הזדמנו חרבות. אני לא חושב שיהיה לנו מזל במשחק הזה, אבל עדיין ממשיכים עד שאני מת. ממשיכים כמה שיותר משחקים. כמה שיותר משחקים, הסרטון יהיה יותר ארוך. אויש, אוי לא. אוקיי. אני לא פחדן, אני אצא. אוי לא, אני מת עוד שנייה. אוקיי, מת. ניקח לו את הלוט. איפה המכונית שלי? למעלה אני חושב. למעלה, נכון? לא, היא כנראה נפלה. אבל איפה היא נפלה? אוקיי, אני לא מוצא אותה עכשיו. אוי, נו באמת.
אוי לא. תסתכלו מה אני אעשה, לא תסתכלו איזה טריק. אוי לא. אוי לא, הוא גילה אותי, אוי לא. אוקיי, אני על העץ פה. אפשר אולי לראות עליו מפה. אי אפשר לבנות, אוקיי. אוקיי, זה לא טוב. תסתכלו מה נעשה, לא תסתכלו. אוי פאק, זה לא עבד לי. אוקיי, הוא מת. חרב אדומה, יש שם חרב אדומה. בוא נלך אליה. אוי פאק, לא, אל תהרוג אותי. בבקשה, אל תהרוג אותי. שלום לך. אוקיי. איזה נשק טוב. אוקיי, נלך לחרב האדומה. לדעתי החרב האדומה היא השנייה הכי טובה, אחרי הסגולה כמובן. מסתבר שיש חרבות על המפה, אבל עדיין לא מצאתי את החרב הסגולה. עד שלא נשיג את החרב הסגולה, הסרטון הזה לא מסתיים. אוקיי, כחולה אחת לקחו. יש כאן אדומה, שניקח אותה מהר לפני שהוא הורג אותי. אוקיי, הוא כבר לא יכול להרוג אותי. עכשיו הוא לא יכול להרוג אותי, אוקיי. עכשיו ניקח את החרב האדומה ונעשה לו... מת? זהו? זה כל מה שצריך? אוקיי, אני שמח. ניקח לו את הספלשים, כי אני ממש צריך עכשיו. אוקיי, עכשיו בוא נסדר לי את הלוט. זה פה, וזהו. אוקיי. אני צריך... אני לא יודע מה זה אמר לי שאני צריך. הופה! תסתכלו מה מצאתי. איך ניקח את זה? עוד לא הבנתי. אפשר לרכוב על זה? איזה באסה. אוקיי, מה זה? מה זה עשה? אוקיי, ניקח את שתי אלה. אני צריך עוד ריפוי, אבל אני לא מצאתי. אני מאוד מקווה שלקחנו את החרב האדומה. אני מאוד מקווה שזה היה נדיר מאוד והזדמנה חרב סגולה, כי אז זה מאוד משפיל וזה לא טוב. אוקיי. מישהו פתח שם תיבה סגולה. אני אלך לשם לראות מה הוא השאיר. הוא השאיר רק שוקויב. אני לא רוצה שוקויב. למרות שאני יכול לקחת. רגע, מה זה החרב שכאן? איזה חרב זאתי? אנחנו כבר על 8 קילים, חברים. אוקיי, זאת חרב כחולה, היא לא מעניינת. אני רוצה את הסגולה. אם אני אמצא אותה, אנחנו מסיימים את הסרטון הזה, סוף סוף. אוקיי, עוד אחד. רגע, חברים, חכו. אוקיי. מה זה שם? מי שראה את זה כנראה. ראיתי משהו באוויר. מישהו עוד ראה את זה? ואני מסתבר שחבר שלי אמר לי שהחרב הסגולה, מי שלא ידע, היא כנראה משגרת למקומות. זה מה שחבר שלי אמר לי, כנראה הוא השיג אותה, או שהוא ראה באיזשהו סרטון. אני מאוד מקווה שמה שפה זה לא הסגולה. אוקיי, זה הכחולה, היינו פה? זה המקום שהיינו? אם כן, אני לא יודע למה חזרתי לפה. אוקיי, בואו נלך למקום הזה, נראה אם יש שם לוט.
לכאן כבר השתמשו בזה? לא, אבל לא בא לי עכשיו, לא בא לי, היו פה אנשים. אני צריך למצוא לוט טוב. מה יש כאן? מה יש כאן? מה יש כאן? אוקיי, בוא נלך לחנות כאן. זה לא חנות? אני זוכר שהיה כאן חנות. אין? אני זכרתי שזה... אולי זה לא המקום הנכון? לא זוכר. אוקיי. נלך למקום אחר, בינתיים לכאן אנחנו לא נלך. אין כאן לוט. רק את הפצצה הזאת שאני לא רוצה אותה. אוקיי. אוי, יש כאן בן אדם. יש כאן בן אדם שלא יודע שאני מחר ואדומה. והוא מת. אני מאוד מקווה שבמשחק הזה אנחנו נקבל ויקטורי רויאל. וחברים, אם אמרתי את זה בטעות בהתחלה והתבלבלתי, בגלל שזה כבר התחיל להיות מכל המשחקים שעשיתי לפני הסרטון, לפני שהתחלתי את הסרטונים ביוטיוב, ועדיין לא מצאתי חרב סגולה, אז אני חושב שאם רק נמצא את המאסטר הזה של החרב הסגולה, או שנמצא חרב סגולה על המפה, אני חושב שזה מספיק. ואם ניקח אותה זה אפילו יותר טוב. בואו נלך לשם. אני ראיתי שם שיש יריות, אז כנראה יש שם קרב ויש שם אנשים. אוי, לא. קיבלתי פול דמג'. טוב, נבזבז מדקיט על זה, נו. הנה, אם אפשר לעבור כאן. אפשר לעבור כאן. אוקיי. נראה לי שכאן היה יריות. אולי, אני לא בטוח. אין כאן לוט בכלל. כאילו הרגו, אבל זה כל מה שראיתי בינתיים. אוי, למה זה לא נהרס? נו, באמת. עכשיו נתקעתי ככה עם המכונית. לא, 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 לא על המכונית. לא, למה זה עושה לי על המכונית? פאק. אוי, לא. יש כאן גונג. בוא נראה על הגונג. בוא נראה מה זה עושה. אומייגאד, זה מגניב. ביי. אוקיי. הוא מת. עכשיו אנחנו נחכה לעוד. הופה. אוקיי, עכשיו אין לו את הכוח. פאק. אוקיי. כתר. כמה נשקים לג'נדרים. אומייגאד, אני הרגתי עכשיו מישהו עם מלא נשקים. אומייגאד, זה היה מטורף פשוט. זה היה פשוט מטורף. זה הדבר הכי מטורף שראיתי. מקווה מאוד שיהיה לנו ויקטורי רויאל, כי נשאר גם 4 אנשים, מי ששם לב. נשארו 4 אנשים. יש כאן איש עם מדליון, אני לא חושב שאני רוצה להתקרב אליו, כי יש לו כנראה, הוא כנראה טרייארד. אוי, אני חושב שזה האיש הזה. אני חושב שאני אברח. אני חושב שאני פשוט אתנגש בו ואברח. אוי, הוא פנצ'ר לי גלגל האיש הקודם. אוי, לא, זה עם סקין של דארת ויידר. פאק, לא. יש! גם אותו הרגתי. אוקיי. ניקח לו את המדליון, שהאוטו שלי מסתיר איתו. אוקיי. ניקח גם את מה ניקח לו? אוקיי. יש לו נשקים ממש טובים. אני חושב שאני אקח לו את כולם. זה לא הכי יפה בעולם, אבל אני אקח לו את כולם. יש לי, כל הנשקים שלי הם מיפיקים, ורק אחד הוא לג'נדרי, שזה פשוט מטורף. ונשארו 3 אנשים ואני עם 12 קילים. אוקיי, אני חושב שאני עושה כאן ויקטורי רויאל. וואי, אם אני מתה, אני מה זה יתבאס. נלך רגע לזון פה. יודעים מה? אני אשאיר כאן את המכונית, ואני חושב שאני יכול להתחבא בשיח הזה, ושלא יראו אותי. יודעים מה? בואו ננסה.
אוקיי. לא, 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 ככה. אוקיי. אנחנו נשאר ככה. אני לא חושב שרואים אותי. נשאר פה. זה המחבוא שלנו. נשארו 3 אנשים, זה אני ועוד 2 אנשים. אתם מבינים איזה מטורף זה? ועוד יש לי כתר שהשגתי. הנה. אני חייב לנצח את זה פשוט, אני חייב. אין מצב שאני לא מנצח את זה. אין מצב. אני פשוט יותר מדי עם נשקים מטורפים. יודעים מה? אני חושב שאני אצלם את זה בטלפון שלי. הטלפון שלי כרגע לא פה, אני אצלם עם האייפד שלי. חברים, אני מצלם את זה עם האייפד שלי. אוקיי. אתם לא מבינים כמה לוט מטורף יש לי. זה ברמה שלא השגתי, אני חושב, אף פעם ככה. נשארו 3 אנשים, אני מקווה שהאזון יהיה לטובתי והוא יישאר איפה שאני, בשיח. אחרת זה לא... אוקיי, זה לא טוב. איפה המכונית שלי? אני לא מוצא אותה. הנה, הנה. וואי, אני חייב ריפוי, אבל לא שמתי לב לזה. לא שמתי לב לזה, אני חייב ריפוי. אוקיי, איפה האנשים? הופה, אני רואה יריות, אני רואה יריות. זה בא משם. הנה איש, הנה איש, הנה איש. אוקיי. אני מקווה מאוד שהוא לא ירוס לי חלון, כי אז הוא יכול לראות בי. נעשה ככה, נעשה לו ככה. אוקיי. זה אני ועוד איש אחד. אני ממש מקווה שאני ארוג אותו. אני ממש רוצה ויקטורי רויאל, זה יהיה הכתר הראשון שלי המלא בעונה הזאת. אני ממש מקווה, אני ממש... אוי לא, אוקיי, הוא ירה עליי. איפה הוא, איפה הוא, איפה הוא? אוקיי, הוא שם. הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא. נעשה לו ככה, נעשה לו... וואטשה. יש! ויקטורי רויאל! כתר מלא, חברים! כתר מלא! כתר מלא! אוקיי. אוקיי, חברים. כתר מלא. כתר מלא זה מטורף. אבל, אם אתם זוכרים, אנחנו עושים עכשיו עוד משחק בשביל להשיג את החרב. אני לא מבין, זה היה כל כך מטורף. אומייגאד, זה היה המשחק הכי קשה שאני עשיתי בחיים, אני חושב. יש לי מלא קילים, אתם לא מבינים. היה לי בסביבות ה-13-14, משהו כזה. אני לא ראיתי אחרי זה, אבל זה פשוט מטורף. אומייגאד. אומייגאד. זה היה מטורף. אוקיי. מתחילים עוד משחק. עכשיו אנחנו מקווים לעשות עוד ויקטורי רויאל ויהיה לנו עוד כתר מלא, כי כמו שאתם רואים כבר יש לי עוד כתר כי עשיתי ויקטורי רויאל. אז אני מאוד מקווה שאני אעשה גם עכשיו ושאני אשיג את החרב הסגולה. אני ממש מקווה. בוא נרקוד איתו, בוא נרקוד איתו. אוקיי. אני חושב שאני אעשה איתו טים. אולי אני אעשה איתו טים. זה לא נראית הכי טובה בעולם, כאילו, אבל עדיין. הנה, טים, טים, טים. את רוצה טים? לא, היא לא... היי. לא יפה, מי עשה לי את זה? זה אתה? אוקיי, עשיתי גם למישהו את זה, אני לא... אוקיי. נלך, אני חושב מאוד שנלך לכאן, לא בשביל להרוג את הבוס, אלא בשביל החללית הזאת. כי אם יצא לנו החרב הסגולה, אני אוכל ללכת לשם מהר. כי יותר מהירה ממכונית, אני חושב. אני די בטוח שיותר מהירה ממכונית. אוקיי. אני גם מאוד מקווה. נוריד את הסימון. אוקיי, עכשיו.
אני גם חייב שלא יהרגו אותי שם, כי יש לי כתר ואני לא רוצה לבזבז אותו. אז אני מאוד מקווה שלא יהרגו אותי. ואני מקווה שאני צודק בזה שזה יותר מהיר, כי אם יחטפו לי, זה לא טוב. חבר'ה, ואם אתם באמת אוהבים אותי על הסרטון הראשון, אני רוצה שתכתבו סק בתגובות. כאילו השם של הערוץ שלי, אני מאוד אעריך את זה, זה מאוד יצחיק. לא, בבקשה שלא תיקח לי את זה. בבקשה, אני מתחנן שלא תיקח לי. אוקיי. לא, הוא לקח לי את זה. לא מאמין. לא מאמין שהוא לקח לי. הוא פשוט חטף לי את הספינה. אני יכול לשבור לו אותה? לא, אבל שוברים לו אותה בכל זאת. פאק, לא, אני אמות. אני חושב שאני אברח, אני פשוט אברח. אני 7 HP. אני חייב איזשהו ריפוי. אוקיי, הנה, ספלשים ושילדים. ותיבה, בוא נראה מה יוצא בה. עוד ספלשים, אבל מסוג אחר. מה יש כאן? אוקיי. נעשה ככה. עוד אחד. אוקיי. אני די מסודר עכשיו. אני חושב שאת השילד הזה אני יכול... לא, אולי אני אשמור אותו בעצם. כן, אם אני אצטרך כמו במשחק הקודם שהייתי 48 HP. אוקיי, חברים. ליתר ביטחון. בואו נבדוק קודם כל שאני באמת צדקתי והשגתי כתר מלא. כאילו אני ראיתי את זה, גם אתם ראיתם את זה. הופה, 1. איך שאני אוהב את האחד של זה. אני אוהב שזה גם רק 1, כי אז זה כאילו אני מקום ראשון. או, יש שם תיבה כחולה או שאני מדמיין? כן, זה תיבה כחולה. יואו! מטורף! זה אשכרה לג'נדרי. בדרך כלל יוצא לי סגולים בתיבה הכחולה. לג'נדרי. אני לא חושב שיש הרבה סיכוי שזה יצא לג'נדרי. וכל מי שטרייארד וכנראה רואה את הסרטון הזה, שלא יופתע אם אני נוב. כי אני די נוב. אוקיי. מקווה מאוד שתביאו לי עצות בתגובות, ואני מאוד אשמח בשביל להיות יותר טוב בפורטנייט, ואז אני אהיה גם יותר טוב בסרטונים. ועוד פעם אומר משהו על הסרטונים, אין יום קבוע שאני מעלה, אני פשוט אעלה מתי שאני יכול. אני יודע שיש לי חיים מלאים, אני פשוט לא רוצה שמישהו ייקח את זה. איפה האיש הזה? הנה. אוקיי, הוא מת. יש לי בינתיים קיל אחד במשחק הזה. זה לא המשחק הכי טוב שלי בעולם, אבל עדיין. אוקיי, חרבות יש על המפה? לא, אין עדיין. אני מקווה מאוד שיהיה בזמן הקרוב, כי אני ממש רוצה את החרב הסגולה. אני לא יודע כמה זמן זה ייקח לי. אני חושב שאם אני אמות במשחק הזה, אני חושב שאני כבר אגמור את הסרטון. כי המשחק הקודם לקח מלא זמן. רגע. אוקיי, יש כאן עוד. ידעתי... אבל אני לא יכול לקחת את זה. את זה אני אקח. אוקיי. אוי, נו באמת.
יופי. נלך יותר לכאן. וואי, יש כאן את הקו הפיצי שלה במפה. כמו שאתם רואים, יש כאן במפה של הנה, יש כאן את הקו הפיצי של הזון. במפה פה. ואני אוהב לראות את זה יורד. אוקיי, מה זה הריפט הזה? זה של זה שלהם. אני הייתי פה. אני לא מאמין. אשכרה, אני חזרתי לכאן. איזה באסה. עכשיו אני צריך לעשות עוד פעם דרך שלמה. אני לא מאמינה שאיכשהו מכל הדרך חזרתי לאיפה שהשגתי את הנשק הלג'נדרי הזה. שאין לי מושג איך קוראים לו. בוא נבדוק רגע. DC-15 היבי בלאסטר ריפל. אוי לא, לא התכוונתי שהם יראו אותי. לא התכוונתי. אוי לא. עד שהיה לי חיים מלאים, באמת. אוקיי, מת. הכרטיס פה, נחליף אותו בזה. זה ניקח. זה מרסס, נכון? יופי. אני לא חושב שיש חרבות במשחק הזה. אוקיי, חברים, אם אני אחרי המשחק הזה לא אמצא את החרב הסגולה, אני מבטיח לעשות כנראה עוד פרק על זה, על בעקבות החרב הסגולה, ומקווה מאוד שאני אצליח בפעם הבאה. אני אעשה כמה שיותר פרקים עד שאני אמצא, או עד שיגמר העונה. אני רק עם 2 קילים ואנחנו כבר טופ 30. אני לא אוהב את הרמה הזאת של הקילים. יש כאן כאלו, יופי. ספלש. הלו, זה סלארפ. מה רשום שם? לא יודע. הרגע עשיתי את זה. אוקיי, אני בתוך הזון הבא. מה אתם אומרים? לעשות ככה או להישאר עם הסקין שלי? כי הוא ברמה יותר גבוהה מהלבנים האלו. מהשלופציקים האלו. יאללה. אוי לא, זה לא היה נראה טוב. הזזתי לעצמי את הראש. וואי, אני עם הסקין הזה. אני לא רגיל לסקין הזה, אני רגיל לאדום. למרות שזה בולט הסקין פשוט בצבע לבן. אבל עדיין. 3 תיבות ביחד. לא הייתי במקום הזה. רגע, בוא נשנה את הבניות שלי לבניות מברזל. שאם מישהו יבוא, אני אוכל... למה זה מראה לי את הסימן של מה זה, שריף? לא יודע, זה... לא יודע מה זה, זה מראה לי סימן כזה מעל הראש רק בגלל הסקין הזה. אני לא מבין למה, זה הורס פשוט את כל הסקין. מה יש פה? אוקיי, בוא נעשה על זה. זה מתכוון לעלות מתישהו? זה... הופה. הופה, איזה כיף. וואו, רואים כאן את כל המגדלים האלו. טופ 27 ואני רק 2 קילים, נו באמת. לא כיף. תיבה. מה יש בה? דברים גרועים. כמו תמיד. אוקיי. תיבה שנייה. יש בה... דברים גרועים. בתיבה השלישית. דברים גרועים. ובתיבה הרביעית
דברים גרועים חוץ מהמדקיט שאני כנראה אצטרך אותו. נשים אותו כאן, ככה. ויש כאן איש. נהרוג אותו עם הנשק הזה. הנה הוא. הופה. לך קיבינימיני. אוי לא. אוי לא, אני רואה אותו. אוי לא, מה? אוקיי. איפה הוא? הנה. אוקיי, פגוע. אוקיי, מת. 4 קילים, זה סביר כזה, זה לא הכי טוב בעולם, אבל... תיבה 5 אני חושב. אוקיי, נשק טוב, אבל אני לא צריך אותו כי כבר יש לי נשקים, אבל אני יכול להחליף אותו בזה. אוקיי, בסדר. נזרום. ניקח את התיבה הזאת, התיבה 6. אין בה דברים טובים. אני לא מבין, יש לי פשוט נחס היום. רק 2 דברים לקחתי מהתיבות, שהיה לי איזה 6. 7. גם דברים גרועים. אוקיי, מה אתם אומרים? ללכת ליולו? נלך ליאללה, למה לא? ורוב הסיכויים שאני אמות שם. לא יודעים מה? אני לא אקח סיכונים. אני רוצה עוד ויקטורי רויאל. אני לא לוקח סיכונים. אני טופ 16. אוקיי, האי נפתח, אני לא רוצה ללכת לשם. אני רוצה לוט יותר טוב. מה יש שם? וואי, אין לי אפילו חרב אחת. לא. רגע. זה המקום יואו. מי שלא יודע, ואני חושב שכולם יודעים, יש כספת במקום הזה, כספת יחסית סודית. מי שמכיר את הגלגלים האלו שאפשר לסובב כאן, איתם פותחים את הכספת. אני חושב שכולם כבר מכירים את המקום הזה, אבל עדיין אני אלך אליו בכל זאת. לא בשביל להראות לכם, בשביל ללוט. וגם למי שלא מכיר בשביל להראות לו. אוקיי, נלך כאן. זה אמור להיות שם, מקווה מאוד שלא פתחו אותה. אוקיי, הנה זה. פתחתי את זה. עכשיו נלך. חסמו את המקום הזה? למה חסמו? למה שחסמו את המקום הזה? זה בגלל העונה החדשה, משהו קרה פה, מה זה? ובעוד מקום יש כספת. הופה, יש כאן... הנה, אני רואה את זה, אני לא צריך לסמן. מקווה מאוד שאין כאן אנשים, מקווה מאוד. אני אחזיק נשק ליתר ביטחון. פאק, מישהו בא עם מכונית, אני חושב. וגם יש מישהו עם מדליון. רק ללכת מהר, אני צריך מהר ממש. שלא ייקחו לי את זה. הופה. אוקיי. בוא נלך לכאן. אוקיי, אחרי המשחק הזה, אני מסיים את הסרטון, ואני אתחיל פרק חדש אחרי כמה ימים. אני מצטער להגיד את זה, אבל אולי זה גם ייקח יותר משבוע. תסתכלו מה אני אעשה להם, תסתכלו איזה קטע. הופה. נכנסתי להם לאוטו. בבקשה, אל תיכנס לזון. אוקיי. אוקיי, יאללה. אני לא מאמין שאשכרה. אוקיי. תודה לאוטו הזה. יופי. ביי לך. ניפגש בטופ 2. אני חושב... וואי, של מי המכונית המטורפת הזאת? זה בול המכונית שלי רק בצבעים אחרים. ועם טורבו אחר. הופה. נשק לג'נדרי.
זה שוטגן? כן. וואי חבר'ה, אני מקווה מאוד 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 שלא יהרגו אותי. אני כל כך רוצה עוד ויקטורי רויאל. לחברים שלי כבר יש 4 תארים מלאים, לי יש רק 1. אני רוצה להיות עם יותר. כל הזמן הם משוויצים לי. אוקיי. כנראה אני משעמם, אז בואו ננסה. ניכנס לפה כי זה יהיה הזון הבאה. אוקיי. מה? לא, אני לא מאמין. אני פשוט לא מאמין. זה באמת קורה עכשיו? זה באמת קרה? אשכרה, מה הסיכויים? מה הסיכויים לעזאזל? למה שזה יקרה? אני חזרתי בדיוק לאותו מקום שהייתי בהתחלה. בהתחלה, שהשגתי את הנשק שאני מחזיק עכשיו. בהתחלה. אני לא מאמין שאשכרה חזרתי לפה. אני לא מבין את ההיגיון. מעניין מה קורה אם המכונית נכנסת ולא אני. רגע. לא. אוקיי, הנה. אוקיי, אני לא מת, רק אם זה בחלק שלי. פאק, שברו לי את החלון. נו באמת. לא פינצ'רתי גלגל, נכון? יופי. וואי, אני כל כך שונא את זה שהם מפנצ'רים לי גלגל. זה כל כך לא כיף לנהוג ככה. אוקיי, טופ 6, זה ממש טוב, זה מצוין אפילו. טופ 6 זה מצוין. תסתכלו מה נעשה להם, תסתכלו. בוא נדרוס אותו. לא, הוא נכנס לכאן. אוי, התהפך, וחזר. בוא נלך אליו. לא. עוד מכונית, כמה אפשר להיות? ועוד אחת. כמה? אנחנו קרב מכוניות. אנחנו בקרב מכוניות. כיף למי שבג'יפ. פאק, לא, זה לא קורה לי. ניכנס לכאן, אוקיי. יופי. פאק, פינצ'רו כאן גלגל, וואי, איך אני שונא את זה. אח. לא. יש, מת, והמדליון שלי. אוקיי. לא מאמין. אני לא מאמין שזה קרה. הייתי טופ 3. אני חושב, או 4. לא. אני לא מאמין. טוב חבר'ה, זה היה הסרטון להיום. אני מאוד מקווה עוד פעם שעשיתם סאב ולייק. בואו קודם כל נראה מה אני יכול להשיג, ואז אני מסיים את הסרטון. בואו נשיג רגע דברים. את הדברים של הלגו, של הסטאר וורס. אוקיי. את זה סיימנו. עכשיו עם הזה. פה. נלך אליה. ניקח את זה. ואת השיר הזה. איזה שיר. טוב. זה הסרטון להיום. אני מאוד מקווה שנהניתם. אני הייתי סק. טוב, יאללה חבר'ה. ביי.